אין אדם שאני אוהבת יותר ממך. תראה כי זה מבין. 12 בבוקר, הלקוח כבר כאן. היה קשה בבוקר, שוב לא קמו בזמן. הסטודיו מבולגן ואין זמן לסדר, אבל יש חתונה ואסור לאחר. זו חתונה ששווה מיליונים, זו אהבה, אז בוא נשליך בלונים. וגאס, הם גרים בווגאס, תחביב בשביל הגרין פאס. מתי תביאו ילדים? פוזי, הוא גם רוקד עם עוזי, גם סבתא יאללה זוזי, ואיזה גודל עקבים. הם הכירו ביוון לפני כמה שנים, אור עקב אחריה ועכשיו הם מתחתנים. אור מאוד עקשן, איילה תתכונני, תדע שבלילות היא נוחלת קיצונית. זו חתונה ויש פה אהבה, אז יאללה טוסו לקרוא את הרחבה. קורבט בגראז' יש קורבט, למבורגיני ללא כתובת, ויש גם אופנועים. פוזי הוא גם רוקד עם עוזי, גם סבתא יאללה זוזי, ואין פה ענבים. איילה עוד מתארגנת, אור אל תתחרפן, סיימה להתאבר, מתחילה עכשיו גם פן. זו חתונה ששווה מיליונים, אז איך הכל בסוף נופל על רוני. וגאס, הם גרים בווגאס, אוכלים מנות של טרס ולא שוטפים כלים. פוזי הוא גם רוקד עם עוזי, גם עם איילה זוזי, ואיזה גודל הכלים. הגיעה השעה לאחל לכם ברכה, כולנו מחכים שתקימו משפחה. בעוד 3 שעות המסיבה כאן תיגמר, קעקועים מסיבות דיאטות לנצח יישאר. כסף הוא שוב חופר על כסף, מתלבשת כמו בנשף ועפים על החיים. פליצקה היא שוב דווקא פוכליקה, איך היא שוב הספיקה, אור איילה כאן מתחתנים. אין לנו את האקס פקטור. מזל שרוני ביקשה לעשות סרטון לחתונה, כי אחרת אמא שלי לא הייתה נפטרת מהצלחות האלה, לא ולא. אמא רומניה. הופה, זה מתחיל. אתה יוצא מהדלת, הולך, עקבים, נופל, בום, טק, יופי, מקצוען.